איתור הרמב״ם לשנת 2011 מוענק למר נוחי דנקנר, יושב ראש קבוצת IDB, על תרומתו ופועלו הנרחבים למען הקהילה בישראל מאז מלחמת לבנון השנייה, ובמיוחד על מאות פרויקטים בתחומי החינוך, הבריאות, הרווחה, התרבות והספורט שיזם והוביל ביישובי הגליל והנגב. נוחי, בנם של זהבה ויצחק דנקנר, נשוי לאורלי ואב לרונה, עומר ודנה, יזם בעיצומה של המלחמה מבצעי סיוע רכבי היקף למען תושבי הצפון ולמען החיילים בקו העימות. בהנהגת נוחי ביקרו מנהלי ועובדי קבוצת IDB מדי יום בחזית הצפון. ביוזמתו כונסו ביישובים המופגזים ישיבות דירקטוריון של חברות הקבוצה, שם טבע נוחי את התפיסה הערכית של IDB, לפיה החברה שבתוכה אנו חיים חשובה לא פחות מהחברות שאותן אנו מנהלים. נוחי הבטיח להישאר לצידם של תושבי קו העימות גם בעיתות שלום. מאז הוא מקדיש חלק גדול מזמנו להגשמת חזון המשלב בין עסקים לציונות. משנת 2006 ועד היום תרמו ויעדו החברות מקבוצת IDB בראשותו מעל 400 מיליון שקלים למיזמים קהילתיים, כמחציתם בתחום החינוך, ובכלל זה חלוקת 18,000 מלגות לסטודנטים מהגליל והנגב. מהלכים מבורכים אלה לא פסחו גם על רמב״ם. בהיותו המרכז הרפואי האסטרטגי של הצפון, נהנה בית החולים מיוזמות קבוצת IDB לבינוי והרחבת המחלקה לרפואה דחופה ולחידוש המחלקה לניתוחי לב. בכל מקום שישנה מצוקה בוערת או צורך מלהיב, תמצאו את נוחי, את רעייתו ואת אמו, באים עם כל הלב ועם כל מה שיש באישיותם. תבורכו. על כל אלה מצאה ועדת הפרס את מר נוחי דנקנר ראוי לאיתור הרמב״ם לשנת 2011.